טוב, שלום לכולם. אנחנו עומדים ממש בימים האחרונים של שנת תשפ"ב. עוד מעט בעזרת השם, שנה תשפ"ג, שנה חדשה, תחיל שנה וברכותיה. כמובן, שנה זה שם נקודה של התחדשות. רבנו מדבר על זה שראש השנה, זה התחלה, זה הראש. וכל אחד יש לו את ההתחדשות שלו, את ההתחלה שלו, את ההערה שלו עם א', שבעזרת השם יבוא מהשנה החדשה. אז קודם כל, ברכה לכולם, ורוצה באמת לאחל לכולם שיהיה להם טוב בכל המובנים, בגשמיות, בעיקר ברוחניות, ושהשנה הבאה תהיה שנה של התחדשות עצומה בעבודת השם, ונשמח שתחדשו את הקשר עם הישיבה, נשמח תמיד לשמוע, ומי שרוצה להרים טלפון, לבוא לבקר, לשלוח מייל, לשלוח וואטסאפ אליי, לישיבה, ממש נשמח, אתם חלק מהמשפחה של הישיבה. בשבילנו אנחנו מקווים ששנה הבאה תהיה גם שנה של התחדשות, שנעבור לבית המדרש בהמשך השנה החדש, המדהים, היפה. ורציתי על הדרך גם להגיד שמי שבמקרה מתלבט איפה להתפלל ביום כיפור, אז שייצור איתנו קשר. בעזרת השם ננסה לסדר, לארגן, יש פה מניינים ביום כיפור, אשמח מי שרוצה לעבור בשמחה. ואנחנו עוד כמה שעות נוסעים לרבנו, נוסעים לצדיק, ובאמת בזכות כל הצדיקים האמיתיים, ופרט לנחל נובע מקור חוכמה, שניקח את האורות החדשים, בכוח הצדיקים האמיתיים, ונזכה לעשות תשובה שלמה בשמחה, נזכה באמת לראות השנה גאולה שלמה בכלל ובפרט, כל עם ישראל ולעולם כולו. שנה טובה, טובה וחתימה טובה, ניפגש בשמחות.